שאלה. אני מרגיש כרגע ביום יום כאילו כבר ראיתי הכל בחיים, כאילו זה לא משנה, נגיד לי עכשיו לנסוע לברזיל, לא הייתי בברזיל או בארץ מסוימת, זה לא משנה, זה הכל אותו דבר, מה שיש פה יש בברזיל. אוקיי. מבחינתי גם שם יש ים. קודם כל קשה לי מאוד ליהנות, כי אני מרגיש ליהנות באמת עד הסוף, לא משנה באיזה מצב אני, אפילו אם אני נענה אני בחורה, זה ענה מדברת. כל יום אני אוכל, אני אוכל, אפילו מישהו מה אני אוכל, אני מתקלח. כל יום אותו דבר, זה מאוד משעמם אותי, הכל. כל יום מתקלח, אני שונא להתאמץ. אני מתעצל להתקלח, מצחצח שיניים. למה אני מצחצח שיניים? מתלבט לצחצח שיניים או לא מצחצח שיניים? צד אחד לא בא לי לצחצח שיניים, בא לי כבר להישאר במיטה. נגיד במצב שאני על המיטה, וזה בא לי לישון. עכשיו, צד אחד אני רוצה לצחצח שיניים, צד שני לא. אז אני, ההתלבטות הזאת מעצבנת אותי, גורמת לי להרגיש רע. טוב, בוא נתקדם, בסדר? קיצור, אני... הוא אחד האנשים הכי פיקחים פה. ותכף הוא יחשוב שאני מסתלבט עליו, אני לא חושב שהוא הכי פיקח, כי הוא אומר את האמת האותנטית. נו, אבל זה שאלת... לפחות חלק מהאמת האותנטית, אבל אומר, כי אפשר גם הפוך להגיד. הוא טוען טיעון בסיסי, הוא אומר, הכל חוזר על עצמו ברוטינה, והחיים חוזרים על עצמם יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. זה מקסימום זה מתקדם לבית הקברות, כאילו לא הרבה מעבר לכך. אז הוא אומר כאילו... כמו הסיפור עם האבן, שאתה עולה בעבר, ביום... מה זה משנה מה אתה עושה, מה אתה רואים, אתה מיליונר? לא, וגם אם לא היית מת בסוף, אז גם כן בשביל מה. למה אני אומר חלק מהאבן? כי תכף אני אגיד לך עוד חלק. עכשיו, והוא טוען שהוא לא מצליח לחוות שום סוג של התחדשות, כי בסוף הדברים חוזרים על עצמם. עכשיו, יש מאמר באתר שמסביר למה אנשים חכמים משתעממים יותר מהר. בגלל שאתה יותר חכם, אתה קולט יותר מהר את המשחק, אתה אומר, עזוב, הבנתי, זה כבר לא מעניין. נכון, נכון, נכון. כאילו זה לא מאתגר אותך. ועוד משהו, אני אפילו, אני אומר לך אמיתי, אני אפילו אנסתי את עצמי לחזור בחזרה למשחק החיים. וזה לא עובד, זה עובד ככה ככה. אני מישמיש, אתה יודע, כן. טוב, אז בואו נגיד לכם, רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, אתה רוצה להיות יהודי? אבל זה כרוך, נכון? אוקיי, מה זה אומר? רבי נחמן אמר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זאת אומרת? זאת אומרת, רבי נחמן אומר לך, אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה כל הזמן חווה התחדשות, שכל יום זה חדש עבורך, מה? תתאמץ. אבל זה לא מעניין אותך יותר, מה להתאמץ? תקשיב, תקשיב, אם אתה נגיד השחקן הכדורגל הכי טוב בעולם, זה מעניין אותך כל יום להתחרות עם ילדים בגן חובה? מה, לא מעניין, עזוב, זה לא מעניין, אני עושה פול הכדור בשער, מה יצא, כאילו, מה, לא מעניין. טוב, רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה התחדשות כל הזמן שתגדל, אתה צריך להגיע לארץ ישראל. מה הכוונה ארץ ישראל? ארץ ישראל הכוונה להבין את הבלתי מובן. גם אותך, יש דברים בחיים שמרגשים. מה מרגש? דברים שמאתגרים אותך. קסם. נכון? קסם? קסם. גם זה לא יאתגר. רגע, יש. לא, תתרכך. למשל, אם אני בחורה מסוימת שאני מליבה אותי ואני איתה, אז זה תאה. קסם מסוים. לא בהכרח תאה. אז זה קסם, יש קסם שאנחנו, אם אנחנו עושים את זה שני. מה שאני בא להגיד, תראו, כשבן אדם מבין את כל המציאות כמו אלוהים, אז הוא בבעיה עוד יותר חמורה, מצד אחד. כי אם בן אדם חכם משתעמם מהר, אז אם אתה מבין את כל המציאות כמו אלוהים, אז אתה משתעמם עוד לפני שהתחלת לחשוב מה אתה רוצה לעשות. אם אתה בכלל משועמם, אתה אומר, אני חי לנצח נצחים, כל מה שקיים כבר, אני כבר קיים, הכל זה אני, אז בכלל, אין לך שום עניין בחיים, כי אתה אפילו לא מתאמץ לחיות, כי אתה תמיד חי. כאלוהים, בחוויה של אלוהים, אתה אפילו לא מתאמץ לחיות, אתה תמיד חי. אז מצד אחד להיות אלוהים, זה הדבר הכי גרוע שקיים. אתה לא מהצד של ההתחדשות, אתה הכי לא מתחדש, אתה הכי לא משתנה. אתה אף פעם לא, אין לך שום שינוי, אתה הכל, אז אתה אף פעם לא משתנה. זה לא בהכרח רע, יכול להיות. זה לא בהכרח רע, נכון. נכון, עכשיו, אלא מה? שמצד שני, יש לך גם את הצמצום. את הצמצום, זאת אומרת, אני לא אלוהים. אני זה לא זה. זה אני, זה לא אני. עכשיו, המשחק שבין שני הדברים האלה,
הוא ההתחדשות האינסופית. מצד אחד... מה הכוונה ארץ ישראל? ארץ ישראל הכוונה היא להבין את השכל של המציאות. רבי נחמן אומר, ארץ ישראל זה נקרא טעם של שכל. אם אתה מתעסק בדברים של שכל, אז אתה יודע שהדבר הכי כיף בעולם, זה אם אתה מנסה להבין משהו במשך חודש, חודשיים, שנה, ואתה כל אדם מנסה להבין, אתה פתאום מבין אותו. אתה מקבל אורגזמה. אתה, כן, אחי, יותר מכל דבר, יותר מכל דבר של אוכל או משהו. אני אומר לך, איזה סקס אתה מדבר איתי בכלל? כן, כן, ההבנה, ההבנה, אתה פתאום, אתה כאילו משהו בתוך... בום! כן, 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 כן. אני יהודי. אתה יהודי. אני לא מאמין, אני חושב אנשים... לא, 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 אל תיכנס איתי לזה, זה לא מעניין, אני לא אכפת לי, אני לא מדבר על יהודי מה שזה. מדבר יהודי במובן שאתה, במובן שאתה בהתחדשות, במובן שאתה מבין את אלוהים, זה הכוונה יהודי. יהודי הכוונה שאתה אחד עם אלוהים. אני מרגיש שאני, יש את האנשים... אני רוצה להסביר משהו. אני מאוד שונה מרוב האנשים, כי הם מדברים איתי על עבודה, ואני משמע אתה עובד, אתה מבוצר. זה נכון, מצד אחד, מצד אחד. אילו אנשים הם לא חושבים. רגע, רגע, מה שהוא אומר, זה נכון, מהיבט מסוים. אם אתה עובד, ואין לך בתוכך את מה שהוא אומר, אז אתה מכור לעבודה. אבל אם יש לך... שאלה אם הוא לא עובד, והוא מקבל את זה... אתה לא מבין שהוא בסך הכל, הוא בסך הכל בקונטרסט שלך. נגיד שאתה עובד, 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 הוא נגיד עובד, אומר למה לי לעבוד? זה ההפך. אבל שניהם לא שלמים. אני עובד קצת, יש לי אוכל, מיטה... בסדר, בסדר, זה הבנו. אני רוצה... אם היה לו טוב, אם היה לו טוב, אם זה אולי מספר על זה, אתה יודע. אני לא מדבר על העבוד או לא, אני רוצה להרגיש תחושה שאני מביא את המציאות יותר, כמו שהוא אומר, אם אני יכול להגיע לזה. ואני מרגיש ש... אני רוצה לתת לכם קו חשיבה. אחר כך אולי יהיה לי יותר קל לעבוד, אם אני... יעטו עבוד יותר, אם אני ארגיש שאני מביא את המציאות. אני יודע למה אני אוכל ולמה אני מתקלח. תקשיב, תן לי בבקשה לדבר, אני רוצה להמשיך. עכשיו, למה אתה אוכל ולמה אתה מתקלח? אין לזה תשובה. למה אין לזה תשובה? כי קודם כל, כי כל תשובה שאני לא אתן לזה, נוכל לשאול, ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? עכשיו, התשובה לשאלה למה אתה אוכל ולמה אתה מתקלח, היא התשובה לשאלה למה המציאות קיימת. והשאלה למה המציאות קיימת, אין לה תשובה, כי היא תמיד קיימת. זה לא כאילו שמישהו תכנן אותה, ואז אומרים, למה תכנן אותה? היא תמיד קיימת. מה זה למה? זה תמיד קיים. מה זה למה? זה כמו לשאול למה אלוהים קיים. הוא קיים. לא למה הוא קיים. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אז גם אין לך שאלה. עכשיו, יש לך... כן, אתה באחד עם זה. אתה באחד עם זה. זה כאילו אני אומר לעצמי, זה מה יש. עכשיו אני רוצה לתת לכם, לא, אבל השאלה היא בעוצמה. כי אם אתה עד הקצה שלו, אז אתה אפילו נהנה מזה. עכשיו אני רוצה להסביר משהו מסוים. אם בן אדם גר בו בבית מסוים, אז בהתחלה, נגיד שבן אדם לוקחים אותו לטייל בכלא. נגיד שישחררו את גלעד שליט. לא, לא בוא נדבר. נגיד שעכשיו הסתיימה השואה, לוקחים אנשים לטיול במחנות השמדה, נכון? זה כיף, זאת אומרת, תראה איזה טיול הזה יפה. אבל אם אתה יום יום היית צריך להיות שם, לא, אני אומר, אתה מתחיל לסבול מזה, נכון, וגם לצד החיובי. מה שאני בא להגיד, אם אתה נגיד, אתה זוכר מה אמרתי לו קודם? הוא הלך לישון לפני 33 שנה, נכון? עכשיו תסתכל. אם אתה, בחוויה שלך, אתמול, אתה כאילו היית קיים גם אתמול, נגיד שאתה בחווה שלך כבר היית קיים אתמול, מה שזה גורם, שאתה בעצם חווה שאתה בן אדם זקן, אתה בעצם חווה, אני המשך של הקודם, אני המשך של הרגע הקודם. תבין, אבל אם בן אדם בחוויית מציאות שלו, כל רגע זה אחד חדש, אז בחוויית מציאות שלו, הוא מצד אחד הוא גם כאילו יכול להתלהב כל רגע מחדש, עכשיו איך אתה? תיאטר לעצמך שעכשיו אתה, היית נמצא לפני המפץ הגדול, ואלוהים אומר לך, בוא, אני רוצה לראות לך משהו יפה. ואז הוא לוקח אותך ואומר, אתה רואה, הופ, הנה יש כדור הארץ. הופ, יש את כל הקוסמוס, יש את כל הכוכבים, את כל האנשים, את הכל. זה דבר רציני, נכון? עכשיו, תאר לעצמך, כמו בסרט, עוד פעם נחזור אותו סרט, כי יש הרבה דימויים. בסרט ההוא, נגיד, של העיר אפלה הזה, אתה פתאום בלילה כולם ישנים, ופתאום העיר מתחילה לצמוח ולשנות. עכשיו, תאר לעצמך שאתה עכשיו במו עיניך, פתאום רואה שפה נוצר, אתה רואה את החדר נוצר, אתה רואה את הבית נוצר, אתה רואה את המחשבות נוצרות, אתה רואה איך מחליפים את הזיכרון, אתה רואה הכל. אתה אשכרה רואה את בריאת העולם. נכון? זה חוויה רצינית, זה מה יותר יפה מזה, ואתה דורש... אני שעמם אותי אחרי שאני רואה שנייה. שנייה, רגע, שנייה. רגע, חכה. אתה צודק, אני אענה. ואתה, רגע, שנייה, שנייה. ואתה גם רואה
שזה נוצר מכלום. כאילו מכלום נוצר, צ'ק, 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 הכל מכלום. עכשיו, זה ישעמם אותו, עכשיו זה הדבר הכי יפה, הכי יפה. אלא מה? שגם הוא ישעמם אותך אם אתה תראה אותו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בכל מקרה, כל דבר משעמם. אי אפשר לראות משחק כדורגל. אבל, נכון, נכון, אבל, אם אתה חווה, זה בדיוק אותו דבר. אם אתה חווה שעכשיו זה המשך של הרגע הקודם, אז אתה אומר, רגע, אני כבר ראיתי את זה קודם. אבל אם אתה חווה, לא. אני עכשיו פעם ראשונה רואה את בריאת העולם. כמו דג שיש לו את החלופה של שלוש שניות. משהו כזה, של שנייה, של לפית השנייה. אם אתה, אם אתה... כל כמה שניות הוא מחליף, הוא נמצא באזור אחר, תחושה. עכשיו, איך אתה יכול להגיע לחוויה הזאת? איך אתה יכול להגיע למצב שכשאתה תראה מולך כיסא, תסתכל. נגיד שעכשיו אתה רואה פה כיסא, נגיד שעכשיו תסתכל עליו עוד חמש דקות, תקשיב, נגיד ראית כיסא, עכשיו אתה תסתכל עליו, מסתכל, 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 אתה אומר, הוא כבר נמצא פה המון זמן, נכון? המון זמן נמצא, זה המון זמן הכיסא. אבל איך אתה יכול להגיע למצב שכשאתה תראה כיסא, אתה במו עיניך, אתה במו עיניך, אתה כאילו תראה אותו, אתה תראה כאילו איך נהיה פה כיסא, כאילו אתה יודע, הנה כיסא. אתה חושב שאתה עיוור פעם ראשונה, אתה רואה את הכיסא. איך אתה יכול להגיע לחוויה הזאת? איך הוא מדבר על זה? איך עושים את זה? מאוד פשוט. אני אסביר, יש הרבה דרכים. לא, זה כאילו לא זאת העיניים, אבל יש לך תזכרו. אני אסביר לך. לא, גם משהו אמר, יש הרבה דרכים. אבל שדף אחד, שבדיוק על ה... אם אתה שואל את עצמך, מה זה כיסא? ואתה תבין מה זה כיסא? כשאתה תראה כיסא, אתה תראה אותו נוצר מול העיניים שלך. זה דרך א'. דרך נוספת, אם אתה תסתכל על הכיסא, אתה תגיד למה יש פה כיסא, אם אתה תגלה למה יש פה כיסא, אתה בעצם תראה את ההתהוות שלו. אתה כאילו צריך להבין מה היה לפני הכיסא, מה זה כיסא. תבין, עכשיו, עכשיו, ולאו דווקא על כיסא, גם על עצמך, אם אתה אומר, מי אני? אז אתה במו עיניך תראה את עצמך נוצר. רגע, ש... אתה במו עיניך תראה את עצמך נוצר. אה, אתה אומר, שיהיה, זה עוד כאילו הבנתי. אם אני אומר מי אני, אז כאילו אני הולך מעכשיו, אחורה בזמן כאילו. או אחורה בזמן, או עכשיו לתוך הזמן. בסדר. כן, לא, זה לא חייב להיות. לא, לא, הבנתי. עוד עכשיו פנימה. בסדר. בוא נגיד שאנחנו יכולים לדבר על השפה, לעזוב את ה... כמו שאתה יודע, בוא תנסה להבין אותי. נו. זאת אומרת, אני הולך מעכשיו, לאחורה, זאת אומרת, מיום שאתמול... אתה תדייק, זה לא אתה תנסה להבין אותי, זה תגרום לי שאני אחשוב שאתה מבין אותי. כי אני מבין אותך בכל מקרה. בסדר, אנחנו כמה דברים, אני נכנס לתוך עצמי כרגע, בסדר? זאת אומרת, זה כאילו יום, כאילו, אם עכשיו אני בגיל 36, אני נכנס לגיל 35 פחות, ו-6 פחות יום. סתם דוגמה, נכנס עד שיש טיק-טיק-טיק-טיק-טיק-טיק-טיק. כל החוויות שלי, מה שעשיתי, מה שחשבתי, מה שהייתי, מה שהלכתי, ומה שעשיתי, ומה שאכלתי, טיק-טיק-טיק-טיק-טיק-טיק. עד האפס, עד שעת האפס. כן, עד שאני זוכר, עד שאני זיכרון. נכון. זה אני. נכון. זה מאוד יפה. זה כבר כאילו משהו אחר. לא, אבל אז אתה זה מי שהיית קודם. נכון. ועכשיו זה חדש. כאילו, כאילו מתווסף עוד משהו. לא, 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 לא. נכון ולא נכון. אז אם אתה אומר לא, אני צריך ללכת קדימה, וקדימה אני לא זוכר. תקשיב, אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם. פעם אסור תחרות זיכרון.